דג קטן, דג בצבע כסף שקראו לו כספיון. היו לו המון אחים ואחיות ובני דודים ובני דודות, כולם שחו תמיד ביחד כמו דג אחד. ורק כספיון הקטן אהב לשחות רחוק רחוק לבד לבד. הנה הוא, נכון שהוא נחמד? הוא אהב לטייל בים ולפגוש דגים אחרים, גדולים וקטנים, רזים ושמנים, ואפילו סוסונים. בוקר אחד, כספיון שחה רחוק מאוד. הים היה שקט וכחול, ופתאום בתוך המים הוא ראה גוש שחור וגדול. זה בטח הר, חשב כספיון. ואולי זה לא הר? והוא התקרב בזהירות. והתקרב עוד קצת. באמצע הגוש השחור הגדול הייתה עין, והעין הביטה בו, ודמעה גדולה ירדה מן העין הגדולה באמצע הגוש השחור והגדול. אוי, חשב כספיון הקטן, זה בכלל לא הר. הרי להר אין עיניים, והר לא בוכה. אז אימא'לה, מה זה? הוא שחה לאט לאט מסביב להר המוזר, והגיע לחלק אחר, מתחת לעין הבוכה. היו שם פסים לבנים, מבריקים ארוכים. ופתאום, מתוך הפסים, כספיון שמע קול גדול כמו 1000 תופים. והקול אמר לו, דג קטן, מי אתה? כספיון התגלגל פעמיים במים. הוא אמר, אני דג כסף קטן, כספיון. ומי אתה? והקול ענה, אני לוויתן. מה? באמת? אמר כספיון, אף פעם לא ראיתי לוויתן. אבל אתה כל כך גדול, אני רוצה לראות את כולך, ולא יכול. בטח. אמר הלוויתן, אתה עומד קרוב מדי. אם אתה רוצה לראות אותי, אתה צריך להתרחק. כספיון פנה לאחור והתחיל להתרחק. אבל הלוויתן היה כל כך גדול וכל כך רחב, בלי סוף ובלי זנב. תתרחק עוד. קרא אליו הלוויתן, וכספיון הקטן שחה לאחור ועוד לאחור. וסוף סוף ראה את כל הלוויתן. יואו! צעק כספיון מרחוק. אתה כל כך ענק, אבל למה אתה בוכה? אפשר לחשוב שאתה תינוק. אני באמת קטן. דיבר הלוויתן. אני שחיתי לאיבוד, ועכשיו אני לא יודע איפה אבא ואמא שלי. הוא בכה בקול גדול, והמון דמעות התגלגלו מעיניו. אל תבכה, קרא כספיון, והתקרב אל הלוויתן, כדי שלא יצטרך לצעוק כל כך. אל תבכה. אני אעזור לך. אני אמצא את אבא ואמא שלך, טוב? וכספיון קרא מיד לכל האחים והאחיות שלו, ובני הדודים ובני הדודות שלו, וכולם יצאו במהירות כמו